כמו המלך כותב את זה, סוף דבר, הכל נשמע. בסוף הכל נשמע. זאת אומרת, הרבה פעמים, גם בחיים האישיים שלי, או גם כשהלכתי להתייעץ עם רבנים, או שאנשים באו לדבר איתי, הרבה פעמים התשובה היא זה, חכה שבוע, חכה שנה. אתה תראה שזה עוד לא נגמר פה הסיפור, כן? להבדיל, זה גם עכשיו, אנשים, יש איזה וייב, כאילו נגמר המלחמה ובתקשורת ועניינים, לא נגמר הסיפור. האיראנים עוד לא סיימו את הסיפור שלהם, חיזבאללה מנסה להשתקע, לא נגמר הסיפור, הבוי סי. אבל אנחנו אוהבים לדעת עכשיו, מה קורה עכשיו, תספר לי. ראוי שתבחין את נפלאות השם בהנהגת העולם. הדרך שבה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, רק אדם שהוא בעל בחינה, זה כל השאר, אתה צריך to be a deeper thinker, אתה צריך לבחון. אתה לא יכול לצאת ממסקנה על ידי 3 דקות שהסתכלת על משהו ופשחת הלאה, זה לא מספיק כדי לדעת את האמת. כל דבר שעובר עליך, לא משנה מה זה, אתה חייב לחכות לתוצאה הסופית כדי לדעת אם זה היה טוב או לא.